היום, השבעה באוקטובר, שנה מאז אותו יום ארור, בו התעוררנו כולנו לאסון הגדול ביותר שקרה לישראל מאז השואה. כשמחבלי הנוח'בה פרצו את הגבול מעזה והחלו ברצח עם ותושבי הדרום, תוך שהם מוציאים להורג, שורפים משפחות שלמות בעודן בחיים, אונסים ומתעללים. המחבלים המפלצות ביצעו פשעי אנושות ולא בחלו בשום אמצעי, כשהם השתמשו בכל הדרך להכות ולפגוע בישראל. התמונות מאותו הבוקר נצרבו בזיכרוננו לעד. הקורבנות הרבים, עולות הזעקות לעזרה, ומאות ילדים, נשים וקשישים שנגררו ונחטפו לתוך עזה, צמאת הדם. וגם עכשיו, מי היה מאמין? שנה שלמה מאז הטבח, עדיין יש למעלה מ-101 חטופים וחטופות בשבי האכזרי של חמאס. החובה שלנו בבית הזה ובכל ישראל ובעולם לעשות הכל להחזיר אותם הביתה. לא לשכוח לשנייה שהם זועקים הצילו. להחזיר הביתה את החטופים שחיים לשיקום ואת המתים לקבורה. אני מבקשת מכולם לעמוד לדקה דומייה לזכר כל הקורבנות.